כל מי שמחפש אפיקומן, מי שרוצה להגיד את החיפוש אפיקומן, נכנס עכשיו לשם. חמישה, מי יודע,
חמישה אני יודע. חמישה אנשי תורה, ארבעה אמהות, שלושה אבות, שתי רוחות הברית, אחד אלוהינו. אלוהינו, אלוהינו, שישה מי יודע, שישה אני יודע, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ, שמונה מי יודע, שמונה אני יודע, שמונה ימים שבעה ראשיתה, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבעה אמהות, שלושה אבות, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. עשרה אני יודע, עשרה אלוהינו, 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 אלוהינו,